אנשים היו במירון וחילקו אוכל לאנשים. במשך ימים חילקו אוכל, תרומה מעצמם והכל. אבא ושתי הילדים שלו ועוד חבר, ואחרי שהם גמרו את, את כל החלוקה והכל, אז אמרו בואו נלך להירגע, נסו לכנרת. היה להם סירת מפרש, נסו איתה למים, והסירה לקחה אותם. הגיעה שעה 4:30, נהיו גלים רציניים, הפכו אותם. התהפכו, כל אבא והילדים שלו מחזיקים בידיים, והחבר, כולם מחזיקים בידיים את הסירה, מחכים לעזרה. עד 8 בערב, אף אחד לא שם לב שהם אינם. מתי 3:30-4 שעות הם מחזיקים ככה. ב8 קלטו שהם אינם, הודיעו, התחילו לעשות חיפושים. עוברים לידם סירות, הם צועקים, אבל אף אחד לא שומע אותם. הגלים מסתירים אותם. גלים חזקים. הכאבים בידיים מוות. 1 בלילה. רבותיי, 1 בלילה. אתם קולטים 9 שעות. לא יאומן, כי פחד אימים. האנשים האלה מחזיקים, וכל אחד מחזק את השני. הכתבת שואלת אותו, תגיד, איך החזקתם מעמד? מה נתן לכם כוח? הוא אומר, רק האמונה. תחזיקו מעמד, השם איתנו. אין מצב שאין מצרים, שמעון חילקנו אוכל ועשינו חסד שהשם לא יעזור לנו. השם איתנו! והילדים, אבא, לא יכול יותר. תחזיקו ותחזיקו, וכל אחד. איי, איי, איי. עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע. רבותיי, קור אימים במים, גלים, הידיים כואבות, אין כבר כוח, כבר ייאוש, אף אחד לא רואה אותך, אין כלום. סירות ההצלה מגיעים, הם לא רואים אותה. נמאס להם כבר. אחד כבר אומר להם, החבר אומר להם, זהו, אני התייאשתי, אני צועק, הוא צעק שמה ישראל. אמרו לו, לא, עוד שנייה, הם באים, עוד שנייה. הוא צעק שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הם אומרים, בנו של עולם, בבקשה, אין לנו מישהו אחר, רק אתה יכול לעזור לנו. בבקשה, תזכור את רבי שמעון, את מה שעשינו. הוא צועק שמה ישראל, איך שהוא צועק שמה ישראל, בא לעזוב את הידיים, מגיעים כוחות ההצלה. באותו שנייה, רבותיי, כולם ניצולים, פילי פלאות. תראו מה זה כוח. כוח של אמונה, מה מחזיק בן אדם. אנשים מחזיקים מעמד עם אמונה, אנשים עוברים תלאות בחיים, איסורים. מה יש ב... מה יכול להחזיק אדם בשעות קשות? תגידו לי אתם, כסף? מה יכול להחזיק אדם בשעות קשות? מה יכול לתת לאדם כוח? כמו האמונה. יש בעולם דבר כזה? זה הרי לא יאומן כי היא סופה. היא לא מצליחה להבין מה יחזיק אתכם. מה יחזיק אותנו? אני מחזק את הילדים שלי, אומר רגע אני בוחר, רגע אני מתפלל, רגע אני מדבר איתם, רגע מדברים איתי, הם מחזקים אותי. לא יאומן כי היא סופה. זה תראה אדם מסכן. אין לו אמונה, בשנייה אחת הוא מאבד את הכל.